מבשלים בביטחון עם מערכת כיבוי למטבחים של חברת להבות, ייצור ומיגון. בבית העסק שלך הותקנה מערכת כיבוי אש אוטומטית של חברתנו. אנו מברכים אותך על הצטרפותך למשפחת להבות. בסיום התקנת המערכת, הנך נדרש לעבור הדרכה להפעלה ותחזוקת המערכת מנציג חברת להבות. כמו כן, הנך נדרש להדריך כל עובד חדש בתחילת עבודתו וכלל העובדים, אחת לחצי שנה. תחזוקה שוטפת. יש להקפיד לנקות את המנדף, פילטרים, ארובות ותאי הסינון, וזאת על פי דרישת התקן. טרם הפעלת מכשירי הבישול, יש לוודא שמערכת השאיבה של המנדף פועלת. לאחר התקנת המערכת, אין לבצע שינויי מיקום או תוספות של מכשירי הבישול. במידה ומזיזים את מכשירי הבישול, לצורך ניקוי למשל, חובה להחזירם למקומם. שימו לב, כל שינוי או הזזה של המכשירים ממקומם יפגע ביעילות הכיבוי של המערכת. יש לוודא שנחירי הפיזור סגורים עם המכסים. כמו כן, יש לוודא שהנחירים נמצאים מעל מכשירי הבישול מכוונים למרכזם ונקיים משומן. יש לוודא שהנתיכים נקיים וללא שכבת שומן עליהם. במידת הצורך, יש לנקות את הנתיכים במדליק רחב. לידיעתך, הנתיכים יוחלפו על ידי טכנאי להבות ייצור ומיגון אחת לחצי שנה. יש לוודא שידית ההפעלה נגישה ואינה מוסתרת. יש לוודא שהמחוג נמצא בטווח הירוק במד הלחץ. אזהרה: בשום תנאי אין לבטל את הסגירה האוטומטית של ברז הגז. יש לוודא הימצאות מדבקת שירות על המיכל, המציינת את תקינות המערכת ותאריך הבדיקה הבאה. סרטון הדרכה זה מכסה באופן חלקי בלבד את פעולות התחזוקה הנדרשות. חובה לעיין בהוראות המפורטות במדריך למשתמש לבעל העסק. על פי התקן חובה לבצע תחזוקה חצי שנתית למערכת הכיבוי. שירות התחזוקה יבוצע על ידי טכנאי המוסמך מטעם חברת להבות ייצור ומיגון, להלן יצרן המערכת. פעילות בעת שריפה. במקרה של שריפה, יש לפנות את כל הנוכחים. אין להמתין להפעלה האוטומטית של המערכת. יש לשבור מיד את חותם הפלסטיק, להוציא את הנצרה ולמשוך את ידית ההפעלה. במידת הצורך, יש להשתמש במטפה ייעודי מסוג K לכיבוי שריפות במטבחים. יש לפנות במיידי למוקד חירום 102 של כבאות והצלה. יש לדווח למחלקת השירות של חברת להבות, ייצור ומיגון. הנכם מוזמנים לפנות לחברתנו בכל שאלה, וזכרו, תחזוקה נכונה מונעת אסון.